Hey! שלום לכולם, אז כבר לא הפתעה, מדברים היום על סוסמה, להקליט, הקלטתי, חצי דקה עליי כי זה לא כזה מעניין, אני בעולם הפיתוח פחות או יותר כבר 10 שנים, בשלוש השנים האחרונות אני עובד בוויקס כפרונט-אנד, לפני כן עבדתי בסיטי בנק, איזשהו בנק גדול, בנוסף אני מארגן איזשהו כנס שנקרא YGLF, מישהו מכיר פה YGLF? היה ב-YGLF? הרבה אנשים מגניב. וזה עליי, אבל בואו נדבר טיפה עליכם, למה אנחנו כאן. היום נדבר על סוסמאפ. נבין ככה ממש בקצרה למה בכלל צריכים סוסמאפ. אחרי זה נעשה אינטרו קצר, להכיר טיפה על קצה המזלג מה זה אומר. ובסוף ניכנס עמוק. ונראה בדיוק איך זה עובד, ואיך ככה שבסוף זה המטרה של מיטאפ היום, נכון? כל אחד יבוא, במקום להשתמש בכלים שלנו, להבין בדיוק גם איך הם עובדים. אז ניכנס ככה עמוק ונבין בדיוק איך עובדים סוסמאפ. אז בואו נתחיל טיפה עם המוטיביישן. היום, כמו שהזכירו כאן גם בהרצאות לפני כן, עולם הפרונט-אנד יש בו מלא כלים, החל מכלי משפות, טייפסקריפט ו-ESX וכולי, החל מכלי בילד, רולאפ, וויפק, ברוזריפיי, כל הבנדלרים, עניינים. בסופו של יום, רובנו כבר לא כותבים plain JavaScript או plain CSS. משתמשים באיזשהו משהו אחד שבסוף, בסוף, בסוף, הופך ל-JavaScript. וזה טיפה בעייתי לנו. למה זה בעייתי לנו? בואו נראה דוגמה איך קוד שכתבתי בטייפסקריפט בסוף נראה. אז התחלתי עם איזשהו קלאס כזה, התוכן פה לא מעניין, בגדול איזשהו קלאס, מקבל שם ואומר לו שלום. זה מה שכתבתי בטייפסקריפט. לקחתי את זה, הפכתי לג'אבאסקריפט. זה מה שזה נהיה, מאוד קרוב, עד פה אין באמת בעיה, אבל הדבר הזה לא רץ בכל הדבר לפנים, נכון? אקספלורר נגיד, לא מריץ את הדבר הזה. כי הוא לא יודע מה זה קלאס, הוא לא יודע מה זה טמפלט ליטרלס, פה בגרית למטה, לא יעבוד. כדי שזה יעבוד, צריך להפוך את זה למשהו כזה. הקלאס הופך לאיזשהו פונקשן, הטמפלט ליטרלס הופך לאיזשהו, טמפלט סטרינג, סליחה, הופך לאיזשהו שרשור כזה, וזה עובד. אבל גם זה לא מספיק טוב לנו, כי זה המון המון קוד. פה זו דוגמה קטנה, אנחנו רוצים גם לעשות איזשהו מיניפיי. בסוף קיבלנו משהו כזה. עכשיו זו דוגמה מאוד מאוד קטנה, עם קוד כזה בפרודקשן, הייתי מסתדר סבבה. בואו טיפה נסבך את זה, נוסיף איזשהו אימפורט, יש איזשהו פונקציה, עושים לה אימפורט מקובץ אחר, זה סתם מפריד את השם, אבל שוב, זה לא רלוונטי באמת, עושים איזשהו אימפורט, כדי שהדבר הזה יעבוד עכשיו, צריך איזשהו בנדלר, נכון? וויפק, רולאפ, ברוזריפיי, כל אחד משהו מעדיף, כי שוב, בראוזר לא יודע מה זה אימפורט, צריך לקבל בסוף קובץ אחד, שמכיל את הכל. לצורך הדוגמה, נעשה וויפק, מיניפיי, הכל, נגיע לדבר כזה. עכשיו, קוד כזה, לעומת הקוד שאנחנו כתבנו, יש פה מרחק, לא באמת קרי. כשאני בא לדבג, קוד כזה, נגיד, יש לי שגיאה, אני בא, מתחיל לדבג, רואה פה איזשהו שגיאה, לוחץ, מגיע לדבר כזה. לשמחתנו, הדפדפנים מנסים לעזור, יש פה מה שנקרא פריטי פרינט, לוחץ על זה, מגיע לדבר כזה. יותר טוב, לא מושלם, אני בשורה כמעט 6,000, ואני רואה פה a.d.משהו, מקבל את b, אין לי מושג איך זה קשור למה שאני כתבתי. ופה בעצם נכנסים ה-source maps. עכשיו, מה זה בכלל source map? חשוב להבין, או כדאי נקדות המעניינת, source map זה לא איזשהו תקן רשמי. אין פה שום דבר רשמי, זה פרופוזל, שהציעו לפני בערך 7-8 שנים, מישהו הציע איזשהו רעיון, וכולם ימצאו אותו. זה לא משהו רשמי של שום גוף, שום דבר, הצעה לאיזשהו משהו. וכדי שנבין בעצם מה זה source map, בואו נחליט על שני מושגים. Original code ו-Generated code. Original code, הקוד שכתבתי אני בתור מפתח, נגיד ב-TypeScript. Generated code, הקוד שבסוף נוצר מה-Transpiler. אז בדוגמה שלנו, הקוד שכתבתי, הקלאס הראשוני, זה ה-Original, הקוד בסוף ה-Minified של ה-Webpack, זה ה-Generated. ומה זה בעצם source map? איזשהו מפה, איזשהו מיפוי מה-generated ל-original. דרך אגב, מישהו כאן לא מכיר מה זה source map? לא עבד אף פעם עם source map? מגניב. אז זה בעצם source map, המיפוי בין ה-generated code לבין ה-original code. בואו ניקח דוגמה טיפה יותר פשוטה, יש פה איזשהו פונקציה כמו מקודם, מקבל את first name last name, אומרת שלום. בואו ניקח את זה. ונעביר אותו למשהו שהדפדפן יודע לעבוד איתו. נריץ בייבל על הדבר הזה, דרך אגב גם עובדה מעניינת, NPX, מישהו מכיר?
מגניב. הרבה אנשים, לא ציפיתי. בגדול איזשהו כלי שמאפשר לנו להריץ CLI tools שהתקענו לוקלית בפרויקט, ככה. מי שמכיר שזה לא עובד, נגיד התקנתי גרנט, וויפק או משהו, כדפנסי של הפרויקט, אם אני ארשום וויפק, זה לא יעבוד. יעבוד לי רק מתוך הפקג JSON שאני אריץ בסקריפט. לא ניכנס בדיוק למה, NPX מסדר את זה. נכון, נכון, לא ניכנס גם בדיוק למה הסיבות, אבל NPX, רשום NPX, הפקודה, וזה עובד. אז הרצנו באבל לדבר הזה, אמרנו לו, תטרנספל לנו את ה-ES6, ותוציא source map. אחרי שהרצנו את זה, קיבלנו שלושה קבצים. Simple Gritter זה מה שכבר היה לנו, הגרסה שלו ב-ES5, וה-source map. עכשיו בואו נראה איך נראה את הגרסה שלו ב-ES5. יש פה איזה שהם שתי שורות שהוסיפה באבל, את הפונקציה שלנו ב-Aero Function הפך לפונקציה רגילה, את ה-Destructuring הפך לאיזשהו אובייקט כזה, עשה פה למטה את ההוצאה של הפרמטרים, והפך את זה לככה. עכשיו, מה שאותנו מעניין, זו השורה האחרונה של ה-Source Map. כל כלי בעצם שטוען את הקובץ הזה, ומכיר Source Map, בעצם עכשיו יודע שלקובץ הזה יש איזשהו מיפוי לקובץ אחר. עכשיו, כדי להכריז על Source Maps, אפשר או באמצעות הקומנט הזה, ואפשר גם, נגיד, בקבצים שלצורך עיניים לא סטרינגים, לשלוח הדר. אני יכול שהשרת ישלח לי הדר שנקרא source map נקודותיים עם הנתיב, וזה גם כן יעבוד. ב-99% מהמקרים עושים את זה עם קומנטים. אבל סתם להכיר, אפשר גם בהדר. ועכשיו החלק הטיפה יותר מעניין, בואו ניכנס לsource map ונראה מה יש כאן. אז הדבר הראשון שצריך להופיע בכל source map זה הגרסה. חדי העין ששמו לב מקודם, אז בפרופוזל אנחנו ברוויז'ן 3. זה משהו שיצא ב-2011, עבר טיפה עדכון ב-2013, ונשאר איתנו כבר 6-7 שנים כמעט, שזה נצח במונחים של ווב ופרונטנד בכלל, אבל זה מחזיק מאוד טוב. אז הדבר הראשון שמגדירים בכל source map, זה בגרסה של הפרופוזל, הוא בעצם עובד. הדבר השני זה שם הקובץ, שם ה-generated file. לא ממש מעניין. הדבר השלישי זה בעצם ה-sources, זה כל הקבצים שמכילים, שבצלחה מרכיבים את ה-generated file. במקרה שלנו היה קובץ אחד, אבל בדוגמה הקודמת עם ה-import היו פה שני קבצים. את הקובץ של ה-names והקובץ של ה-gritter. אז פה בעצם נכריז על כל הקבצים שמכילים אותנו. הפרמטר הרביעי הוא גם כן מעניין, אם עכשיו יש אפליקציה גדולה, גם כן. ואני שם את כל הקבצים שלי בתוך איזשהו נתיב. נגיד target/השם של הקובץ, במקום שבכל אחד מהקבצים ב-sources אני ארשום target/משהו, target/משהו, אני פה נותן איזשהו base path. גם כן מאוד שימושי. פה יש גם פרמטר מעניין, שבעצם במקום או בנוסף לנתיב של הקובץ, אני יכול לשים ממש את התוכן שלו. שבהמשך נראה למה זה שימושי. הדבר הבא זה ה-names. בעיקר שימושי למי שעושה מיניפיי, אז את השמות של ה-ABC, ככה ממפים, בעצם השמות האמיתיים. A הופך ל-first name, B ל-last name וכולי. אבל תכלס מה שמעניין, ותכלס אנחנו נתמקד רוב ההרצאה על המיפויים. הדבר שאנחנו רואים פה למטה, אלו בעצם כל המיפויים מהקובץ generated לקובץ original. עכשיו, בינתיים זה נראה לנו כאוסף של סימנים ותווים, לא ברור בדיוק מה יש כאן, אבל עוד 5 דקות כולכם תדעו. אז מפינג. קודם כל, 4 עובדות מעניינות על המפינג. קודם כל, מיפוי של קובץ באמצעות source map מתחיל תמיד מהתו הראשון של הקובץ. תמיד. אז אם עכשיו יש את הקובץ שראינו כאן, המיפוי התחיל תמיד מכאן. מתחילת הקובץ. זו עובדה ראשונה. עובדה שנייה, כל הסימנים של הסמיקולונס מייצגים שורה חדשה. יש פה 2 כאלו, תכף נראה גם למה יש פה 2, אבל כל סימן כזה מייצג שורה חדשה. כל רצף של אותיות נקרא סגמנט בסורס מאפ. סגמנט מייצג מיפוי, איזשהו מיפוי מה-generated ל-original. והדבר האחרון זה שהפסיקים מייצגים הפרדה בין סגמנטים. סיכום קצר על סורס מאפ ואז נצלול פנימה. אז קודם כל סורס מאפ, איזשהו JSON object שמייצג את המיפויים, ממפה בין generated ל-original. עושים לזה רפרנס בין על ידי comment או HTTP header, הם משתמשים ב-VLQ, זה בעצם הפורמט הזה של האותיות, תכף נראה איך זה הופך למספרים, הם משתמשים באיזשהו קידוד של VLQ כדי לחסוך מקום בעיקר, זה חוסך בערך 50%
מהגודל של הקובץ, שזה משמעותי. תומכים בהם בכל מקום, למרות שזה לא תקן רשמי, בראוזרים, כלים, טרנספיילרים, כולם כולם תומכים בהם, וזה לא רק לג'אבאסקריפט, ל-CSS, גם כן לסורס מאפ, ותיאורטית לכל שפה שהיא בסוף טקסט, אפשר לבנות איזשהו סורס מאפ. אם אתם כותבים בהקשר הזה איזשהו DSL משלכם, או טרנספיילר, או כל דבר, נגיד הלואודרס מגונם, הלואודרס של האקספירמנטים, גם כן סורס מאפ שהופך מכאן לכאן, מאוד מאוד שימושי. ועכשיו בואו נצלול במיפויים. אז קודם כל VLQ, איזשהו קידוד שממיר בין רצף של, במקרה הזה, אותיות למספרים, חוסך בסוף 50% מהגודל של הקובץ. ואיך זה עובד? אז אם אני עושה decode ל-A, אני מקבל 0. ל-C, מקבל 1. זה דרך אגב ספרייה ב-NPM. זה NPM install VLQ, יש לי ספרייה, עושה decode למשהו, מקבל את הערך המספרי שלו. למי שביניכם בהמשך גם אולי יכתוב source map לכלים שלו, מאוד שימושי. אז A מייצג 1, D מייצג מינוס 1, 6C מייצג 45, ופה יש משהו מעניין. שמנו לב מקודם שאצלנו source map מכילים בעצם 4 מספרים, 4 אותיות, או יותר, אבל לפחות 4. ופה למטה אפשר לראות שנגיד IAAM מייצג איזושהי רשימה של מספרים 4006. עכשיו מי שיספור פה, יש פה 9 תווים, בלי הרווחים, פה יש 4. 50% אפילו טיפה יותר, מאוד מאוד שימושי. עכשיו בואו נגיד לצורך העניין, נעשה דיקוד ל-4 מיפויים הראשונים אצלנו בסורס מאפ. אז יש את ה-AAA, הוא בסוף הופך ל-0000, והשאר הופכים ממה שהם הופכים. שימו לב שיש כאן איזשהו מינוס, תכף נראה בכלל מה זה עושה, ובכלל מה עושה כל מספר כזה. שוב, כל דבר כזה נקרא סגמנט, נכון? סגמנט מייצג מיפוי אחד בין הג'נרטד לבין האוריג'ינל. בואו ניכנס לסגמנטים. המיפוי השני שלנו היה IAAM. הוא אומר 4006. התו הראשון, 4, אומר לאיזה קולום באותה שורה שבה אני נמצא, נכון אמרנו בהתחלה, שירידות שורה אני מייצג באמצעות סמיקולונס, אז במקרה שלנו היו 2 בהתחלה. אז בשורה השלישית, התו הרביעי, הוא מתמפה לסורס הראשון שלנו, שזה היחיד שגם יש לנו, הוא מתמפה לשורה הראשונה שלנו, השורה באינדקס הראשון, לתו השביעי, אינדקס השישי זה תו השביעי. אז מה בעצם אומרים פה? שהתו שיש לך בשורה השלישית באינדקס הרביעי, מתמפה לסורס הראשון, שורה הראשונה, תו שביעי. עד פה מובן? נחזור על משהו? נייס. ומשהו קטן ששיקרתי לכם, אז בעצם זה לא אומר בדיוק לאיזה מקום זה ממופה, זה אומר בעצם לאיזה מקום זה ממופה ביחס למיפוי הקודם שלנו, שזה גם כן שימושי ב-VLQ, כי זה חוסך לנו שוב מקום. במקום שכל פעם נגיד לאיפה אנחנו ממופים בקובץ, אומרים רלטיבית למיפוי הקודם, ואם יש נגיד איזשהו קובץ עם 1,000 שורות, או סליחה 1,000 תווים, במקום שאני אכתוב תו 1,000, אני רץ מספרים קטנים עד ה-1,000, ואז אין לי במיפוי 200 אלפים, יש לי 10, 10, 20, 2 תווים במקום 4 תווים. מאוד מאוד שימושי, ובואו בעצם נחיל את הרלטיביות הזאת על המיפויים שלנו. אז התחלנו בהתחלה עם AAA, AAA, סליחה, 0,0,0, הוא הראשון, נשאר כמו שהוא. השני שלנו הוא 4 ו-6, אותו מוסיפים ל-0, זה לא עשה כלום, נשאר אותו דבר. השלישי טיפה יותר מעניין. השלישי היה, זה בעצם ה-U. U בסוף כנראה שיוצא 10, A אנחנו יודעים שהוא 0, U זה עוד 10, זה מה שיוצא. זה בסוף הופך אבסולוטית ל-14,16. שוב, השורה שבה אנחנו נמצאים, התו באינדקס ה-14, מתמפה לשורה 0, התו ה-17. זה המיפוי הבא, והמיפוי האחרון זה המיפוי במינוס. ופה איך בא לידי ביטוי המינוס שלנו? בעצם 16. פחות 10, הופך בסוף ל-6. ככה גם חוזרים אחורה. אז אם נחיל את המיפויים שלנו כמספרים במקום אותיות, בסוף נקבל משהו כזה. יש לנו רצף של אפסים, ואז את זה, ואז את זה, ואז את זה. עד פה מובן? עכשיו בואו נראה את זה עובד בפועל. זה הקובץ שכתבנו בהתחלה, נכון? איזשהו const, פונקציה, מקבל first, last ומחזיר. זה הקובץ שנוצר לנו באמצעות בייבל, זה ה-ES5. בואו נרוץ למיפויים ונראה שזה באמת נכון, שלא עבדתי עליכם. אז אנחנו קודם כל רצים ב-Generated,
שתי שורות. שתי שורות שאין להן שום מיפוי. בואו נוודא את זה. הנה. פה יש איזשהו use strict ושורה חדשה. זה קוד שיצר הבייבל, אין לו שום ייצוג בקובץ המקורי, ולכן אין פה שום מיפוי. בואו נמשיך עכשיו. התו הראשון מתמפה לתו הראשון באותה שורה. אנחנו בשורה השלישית כאן, ובשורה ה-0 באוריג'ינל. אז התו הראשון כאן, בעצם הסגמנט הזה, שתכף נראה שהוא יצא עבר, הוא מתמפה לשורה ראשונה, תו ראשון. שורה ראשונה, תו ראשון, קונסט. הקונסט הפך לבר. בואו נמשיך. מיפוי הבא. קח עוד 4 תווים באותה שורה בג'נרטד. בואו ניקח. זה סליחה אבסולוטית, זה לא 4 תווים. זה כבר אבסולוטי. אז התו הרביעי. בואו ניקח. זה התו הרביעי. גריטר. מתמפה לתו השישי. לא, כן. לתו השישי. אז הגריטר מצביע לגריטר. שוב, איזשהו מיפוי. אם נעשה בסוף מיניפיי, אז זה יגיד לנו שה-A מצביע לגריטר. ואז נדע בכלל מה זה A. בואו נמשיך למיפוי הבא. התו במקום ה-14 מתמפה לתו ה-16. בואו ניקח פה. תו 14, פה זה מתחיל מ-1 ולא מ-0, אז זה יהיה 15. תודה. 15. הפונקשן. הפונקשן פה מצביע ל-17. כי שוב זה מתחיל מ-0. פונקשן. האנונימוס פונקשן הפך לפונקשן רגיל. עכשיו בואו נראה את הדוגמה של המינוס, פה היה מינוס נכון, מינוס 10, זה היה מיפוי, התו במקום ה-23 מצביע לתו במקום ה-60. אז בואו ניקח פה 23, 24 בעצם, לא, 24, זה הגריטר הזה, הוא מחזיר אותנו בעצם ל-60, וגם פה היה 6, אז הוא מחזיר אותנו לכאן, זה ה-60. למה הוא יחזיר אותנו לכאן? כי בעצם כאן יש איזשהו קונסט, גריטר, ו-Aero Function. וה-Aero Function הזה הפך פה לפונקשן וגם קיבל שם. אז ככה כל כלי שתומך בסופמאפ יודע להגיד לנו שהגריטר הזה זה לא פונקציה אמיתית. זה בסופו של לא פונקציה עם שם אמיתי, זה בסוף מצביע ל-Aero Function הזה. ואם נמשיך במיפויים, שזה מה שנעשה עכשיו בכלי המאוד נחמד הזה, שמאפשר לנו להעלות פה קובץ של תומך בסופמאפ, בעצם הקובץ של ה-ES5, לטעון גם כן את הסורס מאפ, ואז נקבל משהו כזה מאוד נחמד. משהו מאוד נחמד שאני יכול להגיד, טוב, עבר, תראה לי לאיפה הוא הולך, והגריטר לאיפה הוא הולך, והפונקשן וזה וזה וזה. וככה אפשר לדעת בצורה מאוד נחמדה, אם יש לי קובץ גדול, לאיפה כל דבר בעצם מתמפה לי. עכשיו, למה כל הדבר הזה בעצם חשוב לנו? אז קודם כל יש use case מאוד מאוד מעניין, מאוד נחמד, שדווקא אורי אלה, כשדיברנו לפני כן, זה עכשיו אני עובד עם כל מיני כלים, לצורך העניין אגליפיי. עשיתי אגליפיי לקוד, ואני רוצה לדעת, כתבתי מיליון בקוד שלי, ובסוף זה לא יוצא מיליון, הוא מקבץ אותו, נגיד 1E6. אני רוצה לדעת איך אגליפיי עושה אגליפיי לדברים. אני בא, כותב איזשהו קוד, רואה איפה הוא נמצא בקוד שלי, קופץ לסורס מאפ, לא אותו מיפוי, רואה בדיוק למה הוא נהפך. ובואו נעבור כאן ככה על מספר דברים, אני גם אחרי זה שותף את המצגת, אז שתוכלו לקפוץ, אז יש פה קישור בעצם לפרופוזל של הסורס מאפ, זה גוגל דוק, בסך הכל פתוח לכולם, יש פה לדעתי 8 או 9 עמודים, מאוד מאוד קצר, אפשר לקרוא את זה ב-15 דקות, ולהבין בדיוק מה זה סורס מאפ. הדבר השני זה בעצם הוויז'ואלייזר שעכשיו הראינו, שמראה בצורה ויזואלית את כל הסורס מאפ. פה יש גם כן כלי מאוד מאוד מעניין, אם יש לכם עכשיו ארור בפרודקשן, והארור הוא אינסטרקטרס שהוא מיניפייד. אני יכול לקחת את הסטרקטרס, להדביק אותו כאן, והכלי הזה ילך, יטען את הקובץ, יטען את הסורס מאפ שלו, ומפה חזרה לקובץ המקורי. ופה אני אראה את השגיאה שלי, לא מיניפייד. את הפונקציה האמיתית והשורה האמיתית והכל. שגם את זה דרך אגב, תכף נראה איך תכתבו בעצמכם. אני יכול לכתוב עכשיו קוד, איזשהו כלי במקסימום 50 שורות קוד, שעושה בדיוק את זה. לוקח קובץ, טוען סורס מאפ, מציג את הכל במקור. הדבר הבא זה גם דוגמה למי שביניכם באמת מקנפג את הכלים בעצמו, ושוב, לא עובד עם משהו שמישהו קנפג לו ועובד לו,
אז אנחנו מקנפגים בכלל source map, בדוגמה הזאת, בוויפק, ושלושה כלים אחרונים, ספרייה מדהימה של מוזילה, שאנחנו לוקחים אותה, אני אגדיל טיפה, טוענים לה source map, ומה שעשינו עכשיו, עם כל המתמטיקה והמיפויים, עושים כאן בצורה, איפה זה היה? מאוד פשוטה. פה אני טוען את ה-source map שלי. נכון גם require, זה יעבוד ל-source map, מייצר source map consumer, ופה אני יכול לקבל את כל המיפויים. תביא את המיפוי לשורה, לשורה 2, תו 28, או הפוך. אם אני רוצה לדעת, מיפוי מה-source ל-generated. נגיד לדוגמה עם ה-aglify. איך עשית ה-aglify למשהו? אז מהקובץ הזה, שורה ככה, תו ככה, תראה לי בסוף למה הוא נהפך. וזה גם פלטפורמה לכל כלי שתכתבו בסוף, אם תכתבו בין אם זה וויפק לואודר או לא משנה מה, תיצרו לו סורס מאפ, מאוד מאוד חשוב, ומאוד קל, כמו שראיתם עכשיו, בסך הכל סדרה של מספרים, ממקום אחד למקום אחר, אין פה שום קסם, מאוד פשוט. מה עוד היה לנו כאן? גם זה מאוד מאוד מעניין, וזה משהו שגם, אם לא משתמשים בו, מייצר המון המון, המון באגים. אז אמרנו בהתחלה שהסורס מאפ מייצג איזשהו מיפוי בין generated code לבין original code. התמונה שלי גם כן מכאן, אז הקרדיט שלהם, אבל במצב אמיתי, אני לרוב עושה כמה שלבים בתהליך שלי. נגיד אני הופך TypeScript ל-JavaScript ואז Minify. ואז יש לי כמה סורס מאפים. ולצערנו היום הבראוזרים לא תומכים בכזה מצב. הבראוזר היום, דפולטיבית, ייקח אותי מה-Minify ל-JavaScript, לא ל-TypeScript. אז הכלי המאוד נחמד הזה, יודע לקחת סורס מפים, לחבר ביניהם, ולהכיל את כל המיפויים על גבי כולם. שבסוף אנחנו נוכל להגיע מה-Minified Code ל-Original Code. אז שוב, אם אתם כותבים איזשהו משהו משלכם, בין אם זה במקרה הגדול יותר Build Tool, משתמשים בזה, וככה הכל יעבוד לכם בצורה מאוד טובה. וגם אם קרה לכם המון באגים מדי פעם בסורס מפ, אתם באים, פותחים Dev Tools, לוחצים על שורה, זה לא עושה כלום. לוחצים על שורה לעשות דיבאגר, קופץ למקום אחר, זה בדיוק בגלל זה. מישהו לא עשה את המיפוי הזה כמו שצריך. אם היו עובדים עם הספרייה הזאת, זה היה עובד. אז זה הספרייה הזאת, והדבר האחרון, זה מי שעובד ביניכם, יש מי שעובד פה בנוד, כותב סרבר, מגניב, אז גם כן בנוד, למי שעושה טרנספילציה, או בנדלינג, מסיבה כזו או אחרת, גם כן תקבלו סטרקט רייס, שהוא מיניפייד, או שהוא בנדלד. אז זה כלי, גם ספרייה, שעושים לה בסך הכל import, ומהרגע הזה, כל error שיהיה לי, יצביע ל-original file, ולא ל-generated file. בואו ניקח דוגמה כאן למטה, יש פה איזשהו error, שמציג לי original משהו, איזשהו error, מתוך object anonymous, בלה בלה בלה. אם אני עובד עם הכלי הזה, וכתבתי נגיד ב-TypeScript, אני אקבל את ה-error שלי, מתוך demo TF. והפונקציה הזאת, וכאן הכל עובד. גם כן מאוד מאוד שימושי. תומכים היום ב-TypeScript וב-CoffeeScript. אפשר אבל גם להוסיף את כל מה שרוצים. וזה הכל.